אני מודה לכם מאוד שבאתם לבקר אותנו בביקור חג בסוכה. זה מאוד מכבד אותי שמנהיגים כמוכם מגיעים. גם אתם שאתם לא יכולים להיות מול המצלמה. אנחנו מאמינים כולנו שהדרך לייצר הבנה וכבוד הדדי זה קודם כל שנכבד אחד את השני ולייצר שלום וחיבור בין אנשים ולא שלום בחיבור בין ניירות. אנחנו נייצר ביחד את האלטרנטיבה למה שהרשות הפלסטינית מנסה לייצר כאן לאורך כל השנים האלו של טרור ושל ריחוק. אנחנו נייצר פה את החיבור הזה האמיתי מתוך כבוד הדדי קודם כל, כי אני מכבד אתכם כמו שאתם. אתם מכבדים אותנו, אותי ואת התושבים שלי כמו שאנחנו. ביחד אנחנו נוכל לייצר את הדבר הזה. This dialogue is very important between us and we have to continue and we ask all of the Israeli leaders to listen to us and to cooperate. אינשאללה. שנה טובה, אושר, אושר, בריאות, אורך חיים והמון הצלחה בדרך הזאת. גם הציבור היהודי וגם הציבור הערבי ביהודה ושומרון, היום רובו הגדול רוצה את הדרך האלטרנטיבית שגם אתם אנחנו רוצים להציע, ואינשאללה השנה תהיה לנו פריצת הדרך בעזרת השם. אינשאללה. שיהיה חג שמח. חג שמח. נהיה בקשר. חג שמח להכיר.